אהבת עולם אהבתנו השם אלוקנו. אהבת עולם. זה הפתיחה של הברכה, ברכת התורה שאנחנו אומרים אותה לפני קריאת שמע. והיא מאוד חשובה, כי כל קריאת שמע עוסקת בשיננתם לבניך. איך מלמדים תורה? ובהמשך, ותלמדמו חוקי חיים לעשות רצונך בלבב שלם. כן, תכוננו, אבינו, אב הרחמן, אמרכם, רחל. ותן בליבנו בינה להבין, להשכיל. לשמוע, ללמוד וללמד, לשמוע ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה. איך אנחנו עושים את זה באהבה? כי כשהקדוש ברוך הוא נותן לנו את התורה, הוא נותן אותה באהבת עולם. אז זהו, כך הרב אליהו היה מחנך אותנו. אני רוצה לומר לכם, אני שנים שמעתי סיפורים על כך שללמוד גמרא זה משעמם, זה מעצבן, וזה הלימוד הכי... אף פעם לא הבנתי. אני זוכר לימוד גמרא כדבר הכי מתוק בחיים. הכי מתוק. למה? כי את הלימוד גמרא שלי הראשון למדתי עם אבא שלי. וזה היה הדבר הכי כיפי שבעולם. כי תמיד, לא משנה איזה שטות הייתי אומר, הייתי צודק. והייתי אומר איזה משהו, אז הוא אומר, טוב, באמת, פירוש יפה מה אתה אומר, בוא נראה מה רשי אומר. לא, רשי לא אומר. אולי תוספות אומר כמוך? תוספים, תוספות לא, תוספות לא. אז בוא נראה אולי מה הרש"א אומר כמוך. מה הרש"א? גם לא. הרש"ש אולי. אז אולי בוא מוציא איזה ספר ישן מקומה עליונה, פותח, או, הנה הוא אומר כמוך. מוציא איזה ספר, אני אסתכל, אבא, זה לא בדיוק מה שאני אמרתי. אני חוזר בי, לא, אל תחזור בך, בוא נחפש בסוף. בקיצור, אמרתי איזה שטות, חצי שעה, אנחנו מחפשים, מי אומר את ה... אני כבר רוצה לחזור בי, לא נותן לי. והוא מראה לי כמה הסברה שלי יקרה, וכמה היא חשובה. ותוך כדי אני מדען למדנו כבר את רשי ותוספות ואת המרש"א, את הרש"ש. וחצי ארון הספרים כבר נמצא על השולחן. ממש הרגשנו, לא רק אהבת העולם לי כבן שלו, אלא לשטות שאמרתי, לדעה שאמרתי. כמה היא יקרה לו, כמה היא חשובה לו. אף פעם הוא לא ביטל את דבריי. תמיד היינו, כל שאלה ששואלים, כן, העולם פותח לנו ספרים שבחיים לא... ראתם עין, שזפתם עין, ספרים רק של רבנים כאלה. וממש, הרגשנו שהרב מכבד אותנו מאוד. אגב, כל החיים ככה היה. אם אמא לא הייתה בבית ועושה לנו ארוחת ערב, מה אתם רוצים לאכול? חביתה, איזה חביתה? עם עין או קושקשת? קשה, כמה קשה בצה? בדיוק מה ש... כאילו, אין מסעדות כאלה בעולם. זה לא משנה. מה אתם רוצים לאכול לאחר הצהריים? אכין לכם. נטילת ידיים. אני מספר את זה, זה סיפור, אולי שמעתם, אבל זה סיפור ששווה לשמוע אותו. איך הרב היה עושה לנו נטילת ידיים בבוקר? לא תמיד היה אז ברזים, חמים קרים כמו היום. היינו קמים בבוקר, היה כלי עם מים קרים, לידו כלי מים רותחים, שהרב היה מרתיח לפני זה. היה מערבב, הוא אמר לנו, אני אשפל לכם טיפה על קצה היד, היינו אומרים לו, אבא זה קר מדי, הוסיף מים חמים, אבא זה חם מדי, הוסיף מים קרים, אבא זה טוב, שים תלת ידיים. ככה כל בוקר, בחורף לכל הפחות. מה שמתאים לך, אני לא אומר לך מה מתאים לך, מה שמתאים לך, זה מה שיהיה. וככה אני אשפים תלת ידיים לידים שלי, ופעם שמעתי מהנכדה שלי שככה הבן שלי עשה להם נטילת ידיים. באהבה. ככה היינו בונים סוכה. באהבה. ארבעת המינים. מה זה? איזה מצווה מתוקה. היינו קונים ביחד. איזה אתרוג, הכי מהודר? מה שאתה אוהב זה הכי מהודר. ולולב, מה שאתה אוהב זה הכי מהודר. ותוך כדי, אבא, רגע, אבל מה אם זה פתור? בוא נבדוק, בוא נסתכל, בוא זה, אבל העיקר שאתה אוהב את זה. אז היינו את האתרוג שאנחנו הכי אוהבים, ואת הלולב, ואת הדסים שאנחנו הכי אוהבים, והיינו כל כך אוהבים את המצוות, ככה כל מצווה. שבת? איזה כיף היה שבת.
כן, באהבת עולם. אז אם אתה מקבל את התורה באהבת עולם, אז אתה גם מקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה. נכון, זה מתנה? תגיד את האמת. מתנה רצינית. אז גם אנחנו נקבל על עצמנו לחנך את הילדים שלנו באהבת עולם. כי כתוב, הלכת בדרכיו. אם הוא את התורה נותן לנו באהבת עולם, איך אנחנו לא נלמד אותה באהבת עולם? במאור פנים, ממש, פני משה כפני חמה, כפני חמה. ככה. שהשם יעזור לנו לעשות את המשימה הזאת באהבה. אהבת עולם. אהבה רבה. אמן.